אחד היסודות של היצר הרע במלחמה כנגדנו, באמת הוא אוהב, הוא אוהב אותנו, הוא מאוד אוהב את האדם היהודי, אבל הוא אוהב את האדם היהודי כשהוא עצוב. ככל שאדם זוכה להיות יותר בדיכאון, יותר ביוש, יותר בעצבות, יש לו, היצר הרע מאיר לו אור של אהבה מאוד גדולה. היצר הרע רוצה שאנחנו נהיה עצובים, מדוכאים ומיואשים. לצערנו, אחד הכלים שהיצר הרע משתמש בזה, זה במהדורות החדשות, בכל מיני דרכים של התקשורת. צריך לדעת שאדם מזהה כשאדם מזהה שאיזשהו חדשות או משהו מכניס אותו לדיכאון, צריך מאוד להימנע מזה. לא מצד דברים רוחניים, מצד בריאות הנפש. כי היצר הרע משתמש בדרכים האלה להכניס אותנו לעצבויות ודיכאונות. ולכן, הרבה מאיתנו היה טוב אם היו נמנעים בכלל לשמוע מהדורות חדשות. רוצים לדעת מה קורה, זה חשוב, ודאי שכן. אז שומעים פעם אחת ביום, פעם אחת ביומיים חדשות, או שחבר מספר, או קוראים כמה כותרות בעיתון, אדם מותקן בכל. בדרך כלל, אחרי כמה כותרות בעיתון, אדם כבר יודע את כל מה שקורה. מה, אבל יש, אתה רואה, העיתון הוא 80 דפים, 70 דפים, חדשות זה 24 שעות 7. אז איך בכמה כותרות? צריך לדעת. מה שקורה זה בכמה כותרות. אחר כך זה מדברים ומדברים ומדברים, כדי להכניס אותנו לפחדים, לעצויות ולדיכאונות. זה הדרך של היצרה. לכן צריך להימנע מניכנס לכל מיני ניתוחים ופרטים. אנחנו אומרים, בריאות הנפש, זה עצה של פסיכולוג, לא עצה עכשיו של תורה או של רוחניות. היום ההתעסקות יותר מדי בפרטים של כל מה שקורה, רוב הדברים הם בכלל לא נכונים, לא מדויקים, וזה כל אחד סברות, רגשות, רעיונות, ומה זה עושה בסופו של דבר? מכניס אותנו לפחדים ולדיכאונות. להשתדל להימנע בזה, ואיך אנחנו, טוב, יש זמן פנוי? זמן פנוי, קח ספר תהילים. זה, היום אמרתי למישהו שההתקשרות עם המדיה היא כל כך עוצמתית שאנחנו צריכים להבין, יש עכשיו מידת ההתקשרות העוצמתית יורדת לעולם, בוא נתקשר עם התהילים, בוא נתקשר עם השיחה עם השם, בוא נתקשר עם התורה. כשאנחנו נשתדל להילחם בזה, בהתקשרות עם כל מה שקורה, לא אמרנו לא לדעת, לדעת, אבל לא צריך לדעת יותר מדי, לא צריך לשמוע כל מפרש וכל פרשן את הרעיונות את הסברות שלו, זה לא משמעותי באמת, לדעת מה קורה ולרוץ לתהילים, לרוץ לתפילה, לרוץ לעשות איזה מצווה, ללמוד תורה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.